אתם לא תאמינו מי מגיע לחג. חיכיתם? כן, כן. רציתם? אז הנה, קיבלתם. אתם חייבים לראות את זה. הקהל כבר מחכה. סוף סוף היא כאן. העונה החדשה של סופר סטרייקר. עם פרקים מותחים יותר. הרפתקאות גדולות יותר. וגולים שאתם לא מאמינים. זה הדבר הכי מטורף שראיתי בחיים שלי. חנוכה הכי טוב שיש עם העונה החדשה של סופר סטרייקר. באמת די קול. בקרוב, לערוץ זו. מה שבא לכם.